למעשה, מה שקורה בשנים האחרונות, והוא הולך ומתחזק ומחריף בעולם ובתוך החברה הישראלית, בתוך עם ישראל, זה הנקודה של האם הקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל דבר, האם הוא מולך עלינו, האם חשוב לו מאיתנו, אכפת לו בכלל מאיתנו. למעשה, כשאנחנו נראה שכל הדרכים שמדברים נגד התורה ונגד האמונה, למעשה לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא מולך על העולם. מולך על העולם, הכוונה, הוא משגיח על העולם בהשגחה הפרטית על כל אחד ואחד. בוחן כל אחד ואחד איך הוא מתנהג, ויש לו דרישות ורצונות. היום כל המלחמה התרבותית, הרוחנית, ההשקפתית שיש בתוך עם ישראל, זה האם יש מלך שמשגיח על כל אחד מאיתנו באופן פרטי. כל עבודותינו, כל אמונתנו, כל המציאות עכשיו צועקת, תביטו אליי ותראו שאני איתכם, אני מולך עליכם, אני נמצא איתכם, אני משגיח עליכם בהשגחה פרטית. למעשה, המאורעות העולם זה כמו ספר, כמו סרט, כמו אנציקלופדיה שמסבירה לנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אך כמו המאורעות האחרונים, מזעזעים ונוראים, וכמה סיפורים של ניסים והשגחות פרטיות יש בתוך המאורעות שנראים הכי נוראים שבעולם. המהלך שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, והוא מניע אותנו, והוא יכריח אותנו גם להגיד לזה, עד שאנחנו נגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.